אומר הרב דסלר שבזמן שחז"ל ראו שבית המקדש, בית המקדש השני נחרב, וראו את ירידת הדורות ואת גודל ההסתרת פנים שמתחילה להיות בעולם, הם אמרו חז"ל, אם אנחנו משאירים יום אחד של ראש השנה שישפטו את העולם לפי כמה שהם מכוונים לשם שמיים, אז עם ישראל לא יכול לעמוד בדין. עם ישראל לא יכול לעמוד בדין הזה, מכיוון שזה דין קשה מדי. אנחנו לא יכולים במעשינו לכוון לשם שמיים. ולכן, פה הוא מסביר את הנקודה העמוקה. למה חכמנו זיכרונם לברכה בחורבן בית המקדש השני קבעו שיהיה עוד יום אחד של ראש השנה כדי להקל עלינו בדין, כדי לעשות לנו דין קל. אם ישפטו אותנו לפי היום הראשון של ראש השנה, אז אנחנו לא יכולים לעמוד בדין הזה. אם ישפטו אותנו כמה כיוונו לשם שמיים, אז כמו שאמרנו, הוא יכול מחפר עוון. ולכן תקנו חז"ל את היום השני של ראש השנה כדי לאפשר לנו לעבור בדין ולזכות בדין בדין קל יותר. וזה מה שנקרא, זה מה שהזוהר הקדוש קורא דין הרפיה, או הבית דין התחתון, כדי להקל ולעזור לנו לעבור בדין. אבל אם כך מתעוררת השאלה על מה דנים אותנו בראש השנה. ביום השני, אמרנו, היום הראשון דנים את האדם על פנימיות לבבו, כמה הוא מכוון לשם שמיים במעשיו. וזה רוב עם ישראל לא יעמוד בדין הזה. אוי ואבוי לנו אם זה יהיה הדין שלנו. אז לכן הקלו עלינו. השאלה היא כזאת, פה מתעוררת השאלה על מה דנים אותנו ביום השני של ראש השנה. אם ביום הראשון דנים אותנו לשם שמיים, על מה דנים אותנו ביום השני? ופה אומר הרב דסלר חידוש מאוד גדול. זה כמעט לא מובא בשום ספר הדבר הזה, היסוד הזה. ואומר כך, אומר הרב דסלר, אומר ברגע שאדם לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא לשם שמיים, דהיינו שבמחשבותיו ובפנימיות הלב שלו, הוא מתכוון לעשות רק נחת רוח לקדוש ברוך הוא, ובוודאי שאנחנו לא עומדים במדרגה הזאת, והלוואי שאחד ל-50 פעמים נזכה לעשות משהו לשם שמיים, בדור שלנו זה נקרא צדיק גדול, שאחד ל-50 פעמים מכוון לשם שמיים. אז אומר הרב דסלר, ומי שאינו יכול לעמוד בדין הזה, אז משמיים קובעים לו תכלית אחרת, קובעים לו עניין אחר לגמרי. ומה העניין האחר? עד כמה הוא ראוי וזכאי להיות כלי ומשרת לצדיק האמיתי ולתקן את העולם שבו הצדיק עושה את עבודתו. ואומר כך, אומר הרב דסלר, ואין אנחנו נידונים על מעשינו ומחשבותינו, כי אין לנו מסוגלים לעמוד בדין, אמנם קיומנו הוא בזכות הצדיק שאנו כלים אליו, ואנו נידונים לברר בראש השנה האם אנחנו ראויים לזכות זה או לא. ובזה אנו שונים מכל שאר הנבראים, שכל הדין שלנו רק, תלוי אך ורק בצורכי הצדיק לבד. ומצד זה דנים אותנו בראש השנה, האם אנחנו רואים לזכות ולשמש את הצדיק או לא. וזה חידוש מאוד גדול שצריך קצת להתבונן בו מה שהרב דסלר אומר. הרב דסלר אומר שהדין של היום השני זה הדין הרפיה, שכל המהות של הדין הרפיה זה, ובזה דנים אותנו, עד כמה אנחנו רואים לשמש את הצדיק. אז זה צריך להבין מה הכוונה של הדברים, מה הכוונה לשמש את הצדיק. אם אנחנו קצת התנוצץ בליבנו ובמחשבתנו שרבנו זה הצדיק האמיתי שעוסק בתיקון נשמות ישראל, אז מה זה נקרא לשמש אותו? מה הוא צריך אותנו היום? הוא כבר נמצא בגן עדן, כבר נמצא באיפה שהוא נמצא, איך אנחנו יכולים להיות משמשים או כלי לצדיק? אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, הרב דסלר, הוא אומר פה את הדברים האלה, אבל הוא אומר את זה, הוא לא נכנס לעומק הדבר, להסביר לנו בדיוק מה כוונת הדברים. ורבי נתן קצת מרחיב את הדברים ואומר, שלשמש את האדם זה לעשות את רצונו. כשיש בן אדם רוצה משהו, אז במה אתה יכול לעזור לו? בזה שאתה עושה את רצונו. אז כדי לדעת איך אנחנו יכולים לשמש ולהיות כלי לצדיק, אז אנחנו צריכים לשאול את השאלה, בעצם מה הצדיק רוצה? ואם ברגע שאני יודע מה הוא רוצה, אז לקיים את הרצון שלו, אז בזה אנחנו הופכים להיות כלים ומשמשים את הצדיק. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות שהצדיק רוצה דבר אחד. הצדיק רוצה רק דבר אחד. מה הוא רוצה? לקרב את כל העולם כולו לקדוש ברוך הוא. אין לו שום רצון אחר. הוא לא רוצה לו כסף ולא זהב, לא כבוד ולא שום דבר, אלא הצדיק רוצה דבר אחד, שאנחנו נפעל ונעשה את כל ההשתדלות, אנחנו רוצים לקיים את הרצון שלו. בזה אנחנו נעשים כלים לצדיק.
כמו שאמרנו, אומר הרב דסלר, חידוש מאוד גדול, על זה דנים אותנו בראש השנה, לא דנים אותנו על המעשים שלנו. כי אם ידונו אותנו על המעשים שלנו, כמו שראינו, אז אנחנו לא יכולים לעמוד בדין. אז דנים אותנו עד כמה אנחנו, יש לנו זכות לשמש את הצדיק. אז זה דבר, קצת נתבונן. מה זה נקרא לשמש את הצדיק? לשמש את הצדיק זה, כמו שאמרנו, זה לעזור לבן אדם. לשמש בן אדם זה כשאנחנו עושים את רצונו. מה שהוא רוצה, אנחנו עושים את רצונו. ורבנו, שזה הצדיק שהוא גילה לנו, שהוא עוסק בתיקון נשמות ישראל, עד ביד משיח צדקנו, שזה המושג שנקרא בעל השדה, והאש של יתוקד עד ביד המשיח, ומניעת עד משיח לא יהיה חידוש, שהכוונה היא שכל התורה והעצות והאור שרבנו גילה בעולם, זה האור שדרכו עכשיו נשמות ישראל יזכו לגאולה, הפרטית והכללית. וכל הרצון של הצדיק, רבנו אומר את זה בתורה זין, חלק שני בלקוטי מוהר"ן, הצדיק רוצה רק דבר אחד, הוא רוצה רק לקרב את עם ישראל לקדוש ברוך הוא, שכל יהודי ויהודי יזכה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כי עכשיו צריך להבין כמה זה קשה, עכשיו בזמן הזה, אז כתוב, הגמרא מספרת שפעם רבן יוחנן בן זכאי ראה את הבת של אבא גוריון, שהיה אחד מהצדיקים, אחד מהעשירים הגדולים, בזמן בית המקדש השני הוא היה אחד העשירים הגדולים בעם ישראל, כתוב שהיה לו כסף וזהב להאכיל את כל עם ישראל, אחרי החורבן, בזמן המצור, לא היה אוכל. אז יום אחד רבן יוחנן בן זכאי ראה את הבת, שלו הולכת ומלקטת שעורים, לא היה לה מה לאכול, אז היא הלכה ואספה שעורים על הרצפה. אז עבר שם איזה בהמה טמאה, איזה חמור או איזה בהמה טמאה, והבת הלכה ולקטה את השעורים מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה. איפה שהבהמה הטמאה הלכה, אז היא הלכה ואספה את השעורים שם. אז אמר רבן יוחנן בן זכאי, אוי לנו, אוי לישראל, כשיורדים, יורדים מתחת לרגליים של בהמה טמאה. ויש בזה רמז מאוד עמוק. זה לא סתם דיבור באלמה, הגמרא לא סתם סיפרה לנו סיפור באלמה. יש רמז מאוד עמוק, שלפני הגאולה אנחנו יורדים מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה. מה זה הבהמה הטמאה? הבהמה הטמאה זה נקרא עומק התאוות של העולם הזה. זה אין ספור מסכים שיש היום כדי לזכות לאיזה נקודה שבקדושה. זה כל התאוות של העולם הזה. אדם רק יוצא החוצה, אז לא צריך להגיד שום דבר. זה כבר כל אחד יודע מה הולך שם. זה נקרא שהדור שלנו הולך ומלקט שעורים מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה. אותה בחורה שהוא ראה, רבן יוחנן בן זכאי, זה סוד השכינה, זה סוד נשמות ישראל שעודים ללקט שעורים, מאכל בהמה מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה בעקבות הדמשיכה. אז אנחנו עודים לכאלה הסתרות, ובכל ההסתרות האלה, מה זה גורם לנו? זה גורם לנו שאנחנו מרגישים שהעולם הזה הוא אמיתי, הוא ממשי. אז אנחנו כולנו בתוך, זה ההסתרה הנוראית, שאנחנו מרגישים תאוות העולם הזה, אכילה, שתייה, ממון, התאווה הידועה, כבוד וגאווה, זה המציאות האמיתית. אנחנו כולנו כרוכים אחרי זה באין ספור מסעות שיש לנו על הגב, שכל כך מוליך אותנו בדבר הזה. והצדיק, וזה כל העניין של הצדיק, זה לגלות את הרוחניות, לגלות את הקדושה, לגלות שהכל זה דמיון, והקדוש ברוך הוא נמצא פה, וזה הכל בשביל ניסיון ושביל בחירה. כמה קשה להוציא אותנו מתאר הזה, מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה. אנחנו רואים שזה ניסיון עצום ונורא לעורר אותנו להתחיל לראות בעצם שהכל זה הקדוש ברוך הוא, והכל זה הכל הסתרות וניסיונות אין ספור. אז זה מה שרבנו אומר בתורה זין חלק שני, שכל העניין של הצדיק זה רק להראות לכל יהודי ויהודי, ואין יהודי אחד שהצדיק מבטר עליו, אין כזה דבר. הצדיק, כי הצדיק זה השליח של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לא הולך לוותר על נשמה אחת יהודית, על כל נשמה יהודית צריך לגלות לה את האור האמיתי. אז כל הרצון והעבודה והתורה והעצות שרבנו גילה והאור שאיר בעולם, זה העיקר הזה להאיר לדור שלנו שנמצא מתחת לרגליים של הבהמה טמאה, ואנחנו הולכים ומלקטים שעורים, שעורים זה מאכל בהמה. אנחנו מחפשים באין ספור הסתרות, באין ספור הסתרות אנחנו מחפשים ניצוץ אלוקות, איכשהו להתקרב לקדוש ברוך הוא. באמת צריך לדעת, הדור שלנו זכאי לגמרי, זה רק צריך לעמוד במקום הזה, כל אחד, איפה שהוא נמצא, ולצעוק לקדוש ברוך הוא, תראה איפה אני נמצא, תציל אותי מהמקום שבו אני נמצא. ורבנו, כל העניין שלו זה להאיר את האור הזה, להאיר את הנקודה הזאת, שאיפה שאנחנו לא נמצאים, לא נשכח שיש בכלל מציאות אחרת, שיש בכלל עניין אחר, התכלית שלנו זה דבר אחר לגמרי. אז האדם הולך, צריך ללכת בתוך הרחוב,
ואין ספור מראות קופצים מימין ובשמאל, מלמעלה ומלמטה, בכל הבחינות. סיפר לי אחד מזקני אנש, יהודי חשוב מאוד, אז הוא אמר לי שהוא, לפני כמה שנים הוא החליט, הוא קיבל על עצמו לשמור את העיניים, אז מה הייתה שמירת העיניים שלו? הלך כל הזמן עם הראש באדמה. כל הזמן הלך עם הראש באדמה. אומר, אחרי שלושה ימים שאני הולך עם הראש באדמה, אז אני הולך ברחוב, אני לא מעיז לכם את הראש. אז הוא אומר, מונחת לי איזו תמונה לא צנועה על, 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 על המדרכה, ואמרתי, איזה שמירת עיניים יש בדור הזה. אז זה צריך לדעת, זה מעבירים אותנו את המצבים האלה של, שנקראים מתחת לרגליים של בהמת מאה. וכל הנקודה של הצדיק זה להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא, את האור של האמונה, בתוך המקום הזה, בתוך ההסתרות האלה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שזה נקרא לשמש את הצדיק. אז לשמש את הצדיק זה קודם כל שאדם בעצמו יוצא מזה, אדם נלחם לצאת מהמקום הזה כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה נקרא הבחינה הראשונה, ההבנה הראשונה בלשמש את הצדיק. והבחינה השנייה זה עד כמה אנחנו יכולים להעיר את זה לכל יהודי ויהודי. איך מעירים את זה לאחרים? הדבר הראשון, העצה הראשונה להעיר לאחרים זה, וזה נקודה מאוד חשובה, זה להתפלל על עם ישראל. פשוט האדם שמתפלל על עצמו, כל מה שהוא צריך, אבל בסדר גמור, אבל שלא לשכוח כל הזמן להכניס את התפילות על עם ישראל. כי זה צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא הולך לוותר על אף יהודי. אנחנו רוצים את הגאולה, אז זה תלוי בכל אחד ואחד שיתעורר. אז הדבר, מה שאנחנו יכולים לפעול בשביל הכלל, הדבר הראשון זה, העצה הראשונה זה תפילה, להתפלל על עם ישראל. והדבר השני זה עד כמה שכל אחד מאיתנו יכול, במקום שבו הוא נמצא, עם הכלים, עם האפשרויות של כל אחד ואחד, זה להאיר את האור של רבנו, זה להאיר את זה הלאה, להאיר את זה לנשמות ישראל. כל אחד ואחד כמה שהוא יכול. זה השלוש נקודות שבעצם בזה אנחנו משבשים את הצדיק. הנקודה הראשונה זה שאדם משתדל להוציא את עצמו מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה. זה לראות, להתחזק באמונה, להתקרב לקדוש ברוך הוא, לצאת מהדמיונות של העולם הזה, כי הדמיונות הם מאוד מאוד חזקים. לפני הגאולה זה כל הזמן רק הולך ומתגבר. כי סוד הגאולה זה שאפילו שנהיה מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה, לא נתייאש. ונצעק משם לקדוש ברוך הוא שיציל אותנו. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה, הנקודה השנייה זה שאנחנו חושבים על הכלל, כי אסור לנו להישאר רק עם עצמנו, ואדם שנשאר רק עם עצמו, אפילו אם הוא רוצה את גן עדן, והוא רוצה רק לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אז אסור לאדם להישאר רק עם המחשבות על עצמו, רק לחשוב על הגן עדן הפרטי שלו. זה, ברוחניות זה כמעט עבירה, אם האדם רק חושב על עצמו. אז צריך להתפלל, צריך להתפלל גם על הכלל, ומה שאפשר גם לפעול בשביל הכלל. אז זה אומר רבי נתן, זה נקרא משמש את הצדיק. זה נקרא שהאדם נהיה כלי לצדיק. וכל זה, כל מה שדיברנו עכשיו, מאוד חשוב לדעת לעשות את זה מתוך התבוננות והבנה והתקשרות עם הצדיק. פירוש הדבר, אני יודע שעל מה שכבר דיברנו בעבר, וזה מובא הרבה בספרים, שהנשמה של הצדיק הולכת איתנו ונמצאת איתנו, היא לא עוזבת אותנו לרגע אחד. הצדיק הרבה יותר חי. אחרי פטירתו, צדיקים במיטתם קוראים חיים, הם הרבה יותר חיים אחרי פטירתם מאשר בחייהם. וכמו שהזכרנו, שאחד מגדולי הפוסקים האחרונים, רב קיבה איגר, אומר שאם צדיק בא לעולם הזה, הוא יכול להוציא אותנו ידי חובה במצוות. אז כי יש מניינים באומן שאמרו שאם רבנו יבוא, יתקע בשופר, הם לא יוצאים ידי חובה. הם רוצים אחר כך ללכת למניינים ברחוב כדי לצאת ידי חובה. אז צריך לדעת שאפשר לסמוך על רב קיבה איגר. רב קיבה איגר אומר שאם הנשמה של הצדיק באה בעולם הזה, אז הוא יכול להוציא אותנו ידי חובה. גם בזה נקרא צדיקים במקטם קוראים חיים. אז ברגע שאנחנו מתקשרים, אנחנו מקשרים את עצמנו עם הצדיק, ומשתדלים לעשות את הרצון שלו, והרצון שלו זה אחד. צריך צריך לזכור, מה רבנו רוצה מאיתנו? מה הצדיק רוצה מאיתנו? שנחפש את כל הדרכים ונעשה את כל ההשתדלות לעלות מתחת למקום שנקרא מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה. שלא נשכח ולא נתייאש מזה שאנחנו יכולים לעלות מהמקום הזה. כי האדם רואה מה שקורה לו ומה שעובר עליו, אז הוא אומר, אי אפשר, אני לא יכול לצאת מפה, אי אפשר לצאת מפה. זה נכון, מצד אחד זה נכון, אתה לא יכול לצאת מפה. אתה בכוח עצמך לא יכול לצאת מפה. אבל צריך להאמין שבכוח הצדיק אנחנו יכולים לצאת. אז זה הנקודה הראשונה של ראש השנה, שהרב דסלר אומר, לא דנים אותנו בכלל על המעשים שלנו בראש השנה. אז על מה כן דנים אותנו? עד כמה אנחנו מתקשרים עם הצדיק ונעים כלים וממשמשים את הצדיק. על זה דנים אותנו.